שנייה, זה עם זה תפסתי וגם עם זה, סע. טוב. שיט. שלא תגידו שלא אמרתי. היום אנחנו נלמד פיקאפ. פיקאפ, אתם יודעים, אמנות הפיתוי, איך להתחיל עם בחורות בעצם, איך עושים את זה, נכון? עכשיו יש פה בחורה רנדומלית שמצאתי ברחוב, איך קוראים לך? שובל. נעים מאוד, שובל. היי. ברגע שאני לוחץ לה את היד, אני מעקם ושומר, זהו. לא, לא. קודם כל לנעול אותה, ככה שהיא לא יכולה לברוח. אחר כך מתרגלים, היא צריכה להתרגל אליי. אוהב לה, היא תגיד. היא תעשה כל מיני פרצופים, היא תרצה שתשחרר אותה. אבל לא, אם אתם רוצים להשיג את הבחורה, אתם צריכים להיות אגרסיביים! נגיד בא גבר ואת לא רוצה אותו, סבבה מכוער. אז הוא בא אליך והוא לוחץ לך יד. היי, מה קורה? נעים מאוד. עכשיו הוא עושה לך נעילה הרי, נכון? כי ככה גברים עושים, עושים לך נעילה. יד שנייה. זה העניין. זה מה שבנות לא מבינות. אנחנו מתמרנים אותם לעשות דברים. אני כאילו הראיתי לה שאני אגרסיבי, מנסה להיות אגרסיבית יותר. מה זה משנה? זו תוצאה רצויה. היא לא התרחקה, ההפך, תראו את המצב עכשיו. אני נועל אותה, היא נועלת אותי. אנחנו נועל, אנחנו ככה עכשיו. חץ ראשון שלי איתך. כן, את ממש אופטימית. אלמוג? למה? זה שם. יו. ובדיוק בן שלח הודעה, תקריא את ההודעה שבן שלח. אחי עשה לי טובה, רק אל תראו כשאני לא שם, זאת קשת יקרה וחלק מהחצים כבר נדפקו, צריך להשגיח עליהם בין העיריות. על החצים? אני אמרתי לכם לא להשתמש בקשר. אל תשקרי, את אמרת בואו נראה. אני אמרתי לכם לא להשתמש. נאסר עלינו להשתמש בזה. למה? בן שלח הודעה והוא אמר שאסור. בן תמיד היה דוש. מי אמר שבן דוש? נינה, מה את עושה פה? אני הולכת להלשין עליכם שאלת המחץ וקשת של בן. אל תהיי מלשינה מסריחה. אני אמרתי לכם לא לגעת לי במחץ וקשת. תראו מה קורה. לכל דבר... כן. יש לנו את זה. לקחנו את גל לחדר כושר בזמן שכולם ארגנו מסיבת הפתעה בבית. זהו, סיימתם את האימון? על מה עבדת? וואי, אתה מזיימן. באתי להתאמן, רבותיי, לא עבדתי לשבת כמו הבחור עם חולצה לבנה. תראו, למדתי משהו חדש. אוקיי. אוקיי? דם, הוא טוב. קיצור, מה עושים היום אתה עם הסטנדאפ שלך? מה הלו"ז? אני אצטרף אליכם, צאו לאן שאתם רוצים, אני אבוא שנסיים. מה, חייב לצאת היום, מחר, משהו. גל, צריך לחבור לך, אחי. ואני מקווה מאוד מכל הלב שבעתיד נוציא ממך ריאקשנים יותר טובים. תודה רבה. מה קורה חברים? אז כמו שאתם יודעים, אנחנו נמצאים בשיתוף פעולה עם אתר המותגים One Project, והפעם החלטנו לעשות אתגר מגניב עם חץ וקשת. מותחים את זה עד ללחי? מכוונים? כל אחד בתורו יירה חץ אחד למטרה, ומי שישיג את הציון הגבוה ביותר יקבל 100 שניות באתר של One Project להזמין כמה שיותר פריטים עד שיגמר הזמן. By the mall, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CBT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they know you're in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl on 44, she grabbing her back. יאללה, יש לנו שתי עשיריות, ראש בראש, אחי. יואו, שמונה. נזמגיע. הולד אפ. אז
זיזי ניצח, ועכשיו כל מה שנשאר לו לעשות זה להזמין כמה שיותר פריטים עד שיגמר הזמן. איזה תמונה מדהימה. רגע, רגע. אורי, תוך שלוש, ארבע, ו... איזה יש לך תמונות מדהימות. אבל הוא הזמין גרביים, קדימה. אני גם את זה. אני לא מבין שהוא מזמין גרביים, אחי. איזה! איך אני מגיע לנעליים? תעזרו לי. נעליים! 35 שניות. עוד 20 שניות. תזמין עוד מידה! 2! 1! צאו! איך רציתי את הגרביים האלה, אחי? רק על הגרביים הוא מבסוט. טוב שיש מה את הכובע. הפעה עליך, מחזיק מפתחות. זהו, לא מחברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. תודה רבה לאיסאטו, אמן הביטבוקס, על כל הליווי המגניב במהלך היום הולדת. וכמובן תודה רבה לוואן פרוג'קט, אני צירפתי לינק לאתר שלהם למטה בדיסקריפשן. אז כל מי שמתכנן לעשות קניית בגדים בזמן הקרוב, בבקשה תיכנסו לאתר שלהם, תשתמשו בקוד קופון מייבה ותקבלו 15% הנחה על כל הקנייה באתר. שאוט ענק לקטיה טימנוביץ' או טימנוביץ'. קטיה, תודה רבה שהצופה, תירשמו כמנוי, תפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם. נראה אתכם בוולוג הבא, חברים. Love.